שלום לכולם, אני גלי בת חורין, אנחנו כאן באולפן טוב, אני נמצאת כאן כרגע עם ינקלה קליין, פתחנו לכם פה בית קפה שפירה, מה שנקרא, אז תשחררו קצת את העניבות ואת הכפתורים, אנחנו הולכים לעשות עכשיו שיחת קפה, ואיתנו כרגע באולפן נמצא, מי אם לא, גדי טאו, בגדול מכולם, אהלן גדי. או, לא באולפן, באולפנו. אולפן שומר סף. באולפנו, כן, ושלא לדבר על המיקרופון היפה והגדול שרכשת על עצמך מאז שומר הסף, אנחנו מלאי קינה. אלן גדי, גדי, אתה ואני במשך השנים, ולא רק אתה ואני, אנחנו נהגנו מזה די הרבה זמן לקטר, ללרלר לבקר את ההשתלטות, הטרלול הפרוגרסיבי בעולם הרוח, באקדמיה, בארץ ובמערב כולו. ואני רוצה להגיד לך שלפי מה שאני שומעת לאחרונה בפודקאסטים, בפודקאסטים האינטלקטואליים של לא רק של של הפיד הימני, אלא מתחילים לשמוע איזשהו גל עצום, אתה יודע מה, אני לא יודעת אם הוא עצום, אבל איזשהו גל משמעותי מאוד, של אלה שהגדירו את עצמם עד עכשיו כליברלים, מצביעי שמאל, בארצות הברית מצביעי המפלגה הדמוקרטית, שלאור השביעי באוקטובר, בבת אחת התפקחו. האם יש לך, אתה רואים למשל ארגוני מנהיגות של ארגוני נשים, של ארגונים פמיניסטיים, פתאום מופתעות מאוד לגלות שהחברות שלהם לא ממערות במערב, לא ממערות לגנות את הפשעים הנוראים שנעשו בשביל אוקטובר לנשים. ארגוני להט"ב נדהמים לגלות שלא מזדהים איתם. כל אחד בתחום שלו, היהודים פתאום מגלים שרודפים אותם באוניברסיטאות שלהם, והנשיאים, נשיאות של האוניברסיטה, לא מצליחות לגנות את המעשה הזוועה של השביעי לאוקטובר. וכמו שאני יודעת, מכיוון שיש לי קבוצה די גדולה של אנשים שכבר זה מכבר התפכחו מהשמאל, אז בדרך כלל ההתפכחות היא נובעת מ... אתה מגלה שקר אחד קטן ואז הכל קורס. עכשיו אנחנו צריכים, דיברתי הרבה, אנחנו צריכים לעבור לפרסומת מסתבר, ותישאר איתנו גדי לתשובה ואז נרצה לשבור אותך. יואל עבר תאונת דרכים ב-2011, פגיעת ראש וצוואר, והריאה הימינית התרסקה. עד לפני שנה הייתי כל הזמן עם שק שינים, מלא מלא לך ולא ישנים טוב וגם חמצן. מאז שיש לי את המכשיר זי מדיקר, במשך שנה יש שיפור משמעותי. אני כבר לא מתעסקת עם השק שינים, יואל ישן טוב ואני ישנה טוב. בן אדם שעכשיו רואה אותו הוא לא יודע בדיוק, אני יודעת מה הוא היה לפני, הוא היה ממש צמח. האם מתפכחים? אני חושב שיש שם מתפכחים, אני חושב שחלק מתפכחים רק שזה ממש נוגס בהם, וכמו מהפכות אחרות, גם המהפכה הזאת אוכלת את בניה. אז אני זוכר שמאוד התרגזתי מאנשי מרכז שביקרו את הפרוגרס, אבל כדי להצטרף לוויכוח היו צריכים קודם כל להתנער לגמרי מהימין ולעשות טקס וודו ולהראות שהם שונאים את טראמפ לוחסן נתניהו. וכשהם נקטו את המדיניות הזאת, הם כבר נכנעו בפני שומרי הסף של הפרוגרס שדורשים שתקלל את הימין ותירק לפני שאתה נכנס. ואם אתה מקלל את הימין ותירק, בסוף אתה מדרדר ומגיע גם אל האנשים האלה שסגרו מעגל ובסוף הם תומכים בחמאס. אז אנחנו מכירים את זה מאז המהפכה הצרפתית. זה מתחיל מזה שמוציאים להורג את האצילים, אחר כך מוציאים להורג את הבורגנים, אחר כך מוציאים להורג את השמאלנים שהם לא מספיק טהורים, ובסוף נשארים מעט מאוד. אז עכשיו, כשהסתבר שהאנשים האלה תומכים בחמאס, אנשים שהשליחו, אני לא רוצה להיכנס פה לזוועות, זה צריך להתייחס לזה בעדינות ובאופן סלקטיבי, לא שזה לא יקפוץ על הצופה בכל תוכנית, אבל ראינו את כל הזוועות, ועכשיו הם נזכרו לגנות. אז מה קרה? חלק מהתורמים היהודים הפסיקו לתרום לאוניברסיטאות האלה. נכון, אבל גדי, התורמים היהודים האלה,
עד עכשיו הם סבלו את כל הגל האנטישמי ואת כל התמיכה הפרו-פלסטינית, הם סבלו עד אומרת, עכשיו את הכל. בבת אחת פתאום הם נהיו... הם הצטרפו על זה, על מה את מדברת, גלי? הם הצטרפו על זה, הם היו חלק מזה. המון יהודים פרוגרסיביים עדיין תומכים בקרן החדשה. המון יהודים פרוגרסיביים עדיין תומכים ב-J Street, עדיין תומכים ב-Jewish Voice for Peace, כל מיני ארגונים שכתוב עליהם זכויות אדם בכותרת, גם הם מקבלים כסף מיהודים ליברליים, במקביל הם מקבלים כסף גם מהחמאס. אז אני לא לגמרי שותף לאופטימיות שלך, למרות שאני חושב שבהחלט אפשר להרגיש בשינוי, עוד לא מהפכה. ינקלה, אתה שותף לאופטימיות או שאתה... אני רוצה לשאול את גדי, בעניין היהודים האלה שמאיימים או שמבטלים את התרומות שלהם לאוניברסיטאות, האם אצלם חל איזשהו שינוי? ואם כן, למה קרה השינוי הזה? הרי כולנו ראינו את הטבח, כולנו ראינו את האסון הגדול, ואם הם קודם תמכו באותם ארגוני שמאל רדיקליים, וקודם הם גם העלימו עין מכל מה שקורה באוניברסיטאות, ועם הנשיאים, ועם כל הרוח שקרתה שמה, מה גרם להם בכל אופן לשנות? שההפגנות הפרו-פלסטיניות באוניברסיטאות שהם תורמים להם ושולחים אליהם את ילדיהם, ההפגנות האלה התחילו להתנכל לילדיהם. זאת אומרת, זה ממש הגיע אליהם הביתה. אז אנשים שתרמו לקתדרות שמפיצות את מרכולתו הקלוקלת של אדוארד סעיד, נזכרו רק שזה נשך את הזנב שלהם. אז אני לא מאוד מתפעל מזה. אז גדי, אני אגיד לך למה אני כן מתפעלת מזה, כי אני באמת נמצאת בצומת שבו אני מלווה הרבה מאוד אנשים ש... זה מוזר, אנשים עוברים לדעות, אנשים עוברים מהימין לשמאל, חוזרים בתשובה, חוזרים בשאלה או כל מיני דברים כאלה. כל מי שעובר מהשמאל לימין קורא לזה התפכחות, אז זה התפכחות. עכשיו, התהליך של ההתפכחות הוא כמעט תמיד, יש לו קטע זה. זאת אומרת, אתה, ברגע שפעם אחת אתה הטלת ספק בצדקת הדרך של השמאל, מפה כאילו הדרך להתפרקות טוטלית של האמונה בשמאל היא בלתי נמנעת. הם לא יחזרו, אנשים בדרך כלל לא מסוגלים לחזור לסורם, ומי שחוזר לסורו אלו לא האנשים עצמם, אלא אנשים שמתפרנסים והפרנסה שלהם תלויה בשיווק דעות שהן בעצם לא שלהם, דעות ששילמו להם, שיהיו להם. אני לא יודע, אבל בואי נסתכל ונראה מה קורה לחיבור הישראלי בין פמיניזם לבין תמיכה בפלסטינים. כל מיני ארגונים, לא... אזכיר כאן את השמות שלהם, שחושבים שזה חלק מברית המדוכאים, ופתאום הן עומדות נוכח מעשי הזוועה המיניים שעשו כאן חמאס. מה תהיה סוג ההתפכחות? זה יפריד בין הפמיניזם שלהם לבין השקפתם על הסכסוך, או זה יגרום להם גם לסגת מהגרסה הרדיקלית של פמיניזם שבה הם אוחזים, שלפי העולם מתחלק ל... טובים ורעים והגברים הם רעים. האם את חושבת שזה יקרה? קודם כל אני חושבת שבישראל ההתפכחות תהיה אחרונה. קודם כל המערב התפכח ואז ישראל. אנחנו המקרה הכי חמור של הדבר הזה. מה שאני חושבת שהרבה מאוד נשים בישראל הבינו שנטו, אני לא מדברת על הארגונים, הארגונים זה פרנסה, זה משהו אחר לגמרי. גם אני, שאני פרסומאית, אז כשצריך לשווק פוליטיקאי שאני לא מסכימה עם דעתו, אני משווקת אותו בצורה הכי טובה. אז הארגונים ובעלי התפקידים זה פרנסה. אבל נשים שחשבו, ראו את עצמם כמשויכות או מזוהות עם הפמיניזם, הן נשים שצרכו באופן תמידי את הנרטיב שגבר זה דבר מסוכן לאישה. ועכשיו הם גילו שיש סכנה יותר גדולה לאישה, שזה גברים מסוג מסוים, ושאנחנו צריכים את הגברים מהסוג האחר, ואנחנו צריכים אותם, אנחנו צריכים את הגברים לצידנו, שהם מוכנים לאלימות, ויש בהם אלימות ונכונות לאלימות, כדי להגן עלינו מהכובש האכזר יותר. כן, כן.
אני לא יודע אם ראית את המים המצחיק הזה של הבאבילון בי, שהם, אני לא יודע איך לקרוא לזה, חבורת סאטירה ימנית, אז היה להם תמונה של ביל קוסבי עם סרט מצח ירוק של החמאס, והיה כתוב שם שקוסבי לובש את הסרט של החמאס כדי שיפסיקו להאשים אותו באונס. אז כמו שאת רואה, הם מקיימים דיסוננס פשוט מטורף, יש מי שכבר הסבירו במערב שהאונס של המאגרים הם בכלל אשמת המערב, כי המאגרים חייבים לפרוק את התסכול שלהם. הייתה אפילו נאנסת אחת בקולון, נדמה לי, בגרמניה, באותו ליל ראש השנה, שבו נאנסו נשים רבות, והיא סלחה על האנס שלה והבינה אותו. אני לא זוכר אם הייתה גרמניה או שוודית עכשיו. זה היה בשוודי, היה גבר שנאנס וסלח, כאילו, והוא הלך לבית המשפט וניסה למנוע את הסילוק שלו. אני מדבר איתך על אישה, הייתה גם כזאת, על הגבר שאת מדברת עליו לא שמעתי, אבל כמו שאת רואה, הם מסוגלים להכיל דיסוננסים מאוד קיצוניים כדי להגן על הנרטיב. והשאלה, אם נמתח החוט עד שהוא נקרא, באיזשהו שלב. ואני מסכים איתך, אצל הרבה אנשים הוא נקרא, אצל אחרים הוא לא נקרא. אז זה עניין של מידה, זה לא עניין של כן ולא. זה לא שאלה, האם אחרי מתקפת החמאס העולם יהיה שונה. אחרי מתקפת החמאס, יש יותר מתפקחים, יש ממילא מתפקחים, יש אנשים שהבינו את האבסורדים של הדבר הזה. אנחנו למשל רואים הומואים באירופה שהיו חלק מובהק מהתפיסה הפרוגרסיבית, ואז הם הבינו שהתפיסה הפרוגרסיבית נותנת מחסה באירופה לאסלאם, שדורשת תוצאתם להורג. ובחוד החנית של המאבק נגד הכפייה המוסלמית התייצבו כמה גייז, אחד מהם תיאו ון גוך, שעשה סרט יחד עם עיין חירסי אלי, שהיא בעצמה, ונרצח, והצמידו לגופו פתק עם סכין, שנאמר בו שעיין חירסי אלי היא הבאה בתור. עיין חירסי אלי, נזכיר, היא ניצולה של מה שנקרא מילת נשים, של השחטת איבר המין הנשי, בטקס בסומליה, והיא הפכה לפעילת זכויות נשים ומבקרת חריפה של היחס של האסלאם לנשים. אז היא עשתה סרט יחד עם תיאו ון גוך, את תיאו ון גוך שהוא גיי רצחו, ועליה אימו שהיא הבאה בתור. אני מזכיר, אחרי זה כשהיא עברה לגור באיזשהו מקום בהולנד, השכנים התלוננו שהם מפחדים בגלל שהמוסלמים מאיימים עליה, והיא הפכה לסכנה גם בשבילם. במקום שהשלטונות יגנו עליה, הם דרשו ממנה לעבור דירה. ובסופו של דבר זה בדיוק, דרך אגב, הטעות האיומה של הרב תרבותיות היא כזאת, שכשאנשים לא מרוצים מהתרבות שלהם, למשל כמו נשים שרוצות לברוח מסומליה ולהימלט ממילת נשים, או לא להצטרך לעשות את זה לבנות שלהם, בסופו של דבר אין מקום בעולם שהן מוגנות מפניו, כי בכל מקום יש נציגים של התרבות שממנה היא ברחה, ואז בסופו של דבר הכוונה הטובה של מדינות המערב להעניק מקלט לפליטים מארצם שבאמת לא יכולים לחיות שם יותר, המדינות האלה נאלצות לסרב ולהגיד להם, אנחנו לא יכולים לשמור על החיים שלכם. וזה מה שקרה, אני חושבת שגם היא עצמה, בסופו של דבר, התבקשה לעזוב את אנגליה, כי אי אפשר להגן על החיים שלה, וסלמן רושדי ניסו להגן עליו במשך איזה 30 שנה, עד שבסוף בכל זאת התנגשו בחייו, הוא רודחי לדעתי. ומישל וולבק היגר לאירלנד, כן? כי בצרפת, במקום שבו טרוריסטים רצחו כמעט מערכת שלמה של עיתון סטירי בשם שרלי אבדו על פרסום קריקטורות על מוחמד, התגובה האירופית הבזויה הייתה לעשות חוקים נגד חילול השם, נגד חילול הדת של המוסלמים, במקום לעשות חוקים נגד טרור ולהגן על חופש הדת. אז אני אגיד לך מה, אני אגיד לך, נחזור לשאלה שלנו, האם המערב מתחיל להתפקח מהפרוגרס, ואני אגיד לך שוב, עוד למה אני אופטימית.
מכיוון שמה שאתה אמרת, הם יכולים להכיל, והכילו, אכן, כל סתירה אפשרית וכל כל דיסוננס, הם הכילו אותו בקלות, בגלל שלכל דבר, במהלך החינוך, באוניברסיטה, הייתי אומרת, האינדוקטרינציה, הכינו אותם לכל תרחיש, ויש להם תשובה לכל תרחיש, כולל לקנטקי פרייד צ'יקן פור קנטקי פרייד צ'יקן, שזה הומואים למען פלסטין. אבל כן. מה שקרה בשביעי לאוקטובר, הוא היה אירוע שהוא מחלץ, יש בכוחו לחלץ הרבה מאוד נפגעי כתות, מכיוון שלאירוע הזה אף אחד לא התכונן. לאירוע הזה לא היו קורסים באוניברסיטה שהכינו מראש את הקבלה של של אלפי מחבלים שנלחמים באמצעות אונס, התעללות, עינויים, קריטת איברים וריטוש גופות. אז לזה הם לא היו מוכנים, הם לא היו מוכנים עם תשובה. תשובה לעצמם, זאת אומרת, אנשים שנחשפו לזה, לא היה להם תשובה לעצמם מטעם דף המסרים והאג'נדה, ואז התעורר הדיסוננס, ואני חושבת, אני מאמינה, שמרגע שמתעורר הדיסוננס, אז הדרך בסופו של דבר, כל הדרך חזרה ליציאה מהקאט, היא כמעט מובטחת. ניקח זמן. אני חושב שיש פה, צריך לעשות הפרדה בין הדברים שאת אומרת, בין האנשים הנורמליים, עם ההיגיון הבריא, שזה... סליחה, להערכתי רוב האנשים שלפחות במדינת ישראל וגם בעולם יש הרבה כאלה, והאנשים יש להם היגיון בריא בסופו של דבר, ובהיגיון שלהם כשהם רואים את הטבח ואת הזוועות שהיו בשבעה באוקטובר, הרבה מאוד אנשים מבינים מה קרה ומה צריך לעשות, ויש אינסטינקט בריא של אנשים, יש אינסטינקט בריא של אומה, של עם, של עם ישראל בישראל שיודע מה צריך לעשות, אבל יש קבוצה מאוד קטנה שהם לצערי, הם שולטים במרבית הדרך שבה אנחנו פוגשים את הדברים האלה, שזה התקשורת. בעצם אפילו הטבח הנורא, בהתחלה היינו עדים אליו מכל מיני כלי תקשורת שעוקפים את התקשורת הישראלית, כמו ערוצי הטלגרם של החמאס למשל, ושם לאנשים היה מאוד ברור מה הם רואים, והיה להם מאוד ברור מה ישראל צריכה לעשות. מהרגע פעולה, ומהרגע שהאירוע הזה הפך להיות מטווח בכלי התקשורת, שמתווכים לנו אותו, מכאן כבר הסיפור מתחיל לאט לאט להשתנות. כי יש קבוצה, כמו שאמרת, אלה שמתפרנסים מזה, של משרדי פרסום, שהם חברים של זה וקשורים לזה, ובעניינים כלכליים ועסקיים הרבה מאוד. והקבוצה הזאת, שהיא קבוצה גדולה, ששולטת במרבית כלי התקשורת, הטלוויזיה, חוץ מכמה מקומות שאנחנו יודעים עליהם, והקבוצה הזאת שמתווכת את הדברים, היא מתחילה להכשיר את השרץ, ומי שהקשיב היום לתוכנית המצוינת של גדי טאוב, לפתיח שלו, שלא פספסנו בגלי ישראל, אז הוא מבין את הדברים האלה, שמצד אחד יש בהירות מאוד גדולה של היגיון ושל מחשבה, ומצד שני יש את התיווך הזה שלאט לאט מספר לנו סיפור כאילו אחר. הם עמלים על נרמול. נרמול וסיפור אחר, ולקחת את כל הדבר הזה למקום אבל אחר. אבל אין טקסטבוק, אתה מבין? כאילו, יש טקסטבוק לנרמול לכל דבר ועניין. הם היו מוכנים לדבר הזה, לא היה טקסטבוק. נכון, עכשיו, לכן, לקח להם, לקח להם כמה ימים, עד שהם התחילו לבנות את האסטרטגיה מחדש, איך לנרמל את זה, ואיך להפוך את זה לבסדר, ואיך זמן, להפיל את האשמה למקומות הלא נכונים. ייקח להם זמן, ובפעם הזה זה הרבה מאוד... אנשים יפלו. אתה דווקא דוגמה מצוינת, גדי, מכיוון שכשאתה התחלת לצאת מהארון, אמנם תמיד היית ציוני ותמיד יצאת נגד הפוסט-מודרניזם, אבל אתה הגדרת את עצמך עד ממש, לא לפני כמה שנים, הגדרת את עצמך שמאלני ודיברת על פתרון שתי המדינות. ואני זוכרת שאנשים מאצלנו בפורום קפה שפירא עקבו, כאילו, מה הקטע עם גדי, מה זה, ואני ידעתי, אמרתי, תנו לו, כאילו, זה לא נופל בבת אחת, אבל בסופו של דבר, כל המגדלים נופלים, כי אז אתה מבין שטעית או רומת בדבר אחד, ואז בני אדם אינטליגנטים עושים חשיבה לאחור, ולאט לאט מפילים את כל
ואז הם מוצאים את כל הדברים שהם נבנו עליהם, בעצם תהליך קרטזיאני של הטלת ספק עד הבסיס, כל הדרך. וזה מה שידעתי שאתה תעשה. אותו דבר ניסים סופר, למשל, שהבאתי אותו להפגנה, אז כמעט העיפו אותו מהבמה. אנשים נמצאים בתהליך, ואני אומרת לך שמתוך הניסיון שלי, אני רואה את התהליך הזה קורה, בגלל שההלם של החוסר המענה זה דיסוננס גדול מדי. כל נפגע קאט, בסופו של דבר, יש את הדבר הזה שבסוף הוא יוצא ממנו. כן, אני לא מתנגד לתיאור של התהליך, אני רק מתנגד למונח קול, מפני שיש פתרון מאוד פשוט לדיסוננס הזה, להכחיש את מה שקרה. ואנחנו רואים את זה קורה כבר עכשיו. אז אנשים עכשיו רואים המון תמונות של תינוקות פלסטינים שהוצאו מההריסות, חלקם בכלל בובות מזויפות, אבל זה מה שנוח להם כדי לשמר את הנרטיב. אז הם אומרים, העדויות לזה שהחמאס עשו זוועות כאלה, הם עוד שקר של הציונים שרוצים לחסל את העם הפלסטיני ולעשות ג'נוסייד. אז הפתרון לדיסוננס יכול להיות התפכחות, והוא יכול להיות פשוט להכחיש את העובדות שגורמות לדיסוננס, ורוב האנשים ייתנו להכחיש את העובדות, כי הנרטיב יותר חשוב להם, כי הוא קשור בזהותם. אשר לי עצמי, זה אכן הצודקת, וזה קרה בהדרגה, ודרך אגב, זה התחיל בשני ראשים, זה לא התחיל רק מאוסלו. התחיל מאוסלו ומהפמיניזם. אני פתאום הבנתי שחלק מהדברים המובנים מאליהם, שאני גם מדקלם אותם יחד עם אחרים, הם פשוט שקרים, ומפתחים פה השקפת עולם שלמה שהיא דמוניזציה של גברים וחלוקה של הרוע לפי מגדר. מאחר שיצא לי בימי חיי להכיר כמה נשים מרושעות גם, אז הרעיון שהגברים... לא, די, כאילו עכשיו הגזמת, עכשיו כאילו מפה, זה כבר מדע בדיוני. אז רגע, לפני... אוקיי, כן, סליחה. מאחר שהתנסיתי בכמה... אני לא רוצה, זה לא שעיקו אותי, אבל התנסיתי ברשעות וגיליתי שהיא פועלת היטב משני המינים, אז אני לא קונה את הרעיון שמרב מיכאלי באופן טבעי בן אדם טוב רק מתוקף מגדרה. זה פשוט, הדבר הזה לא נראה לי. אז זה קרה במקביל לזה שהתפקחתי, ועוד שקרים, לא חשוב, מלחמות האישון למשל. הדקלום של המחנה הפרוגרסיבי על זה שהוא החליט לגמול את כולנו מסיגריות, ראיתי שהם שקרים כל הזמן. אז זה קרה בכמה גזרות וכמה בלונים התפוצצו. ואני מקווה שזה יקרה לך, אבל אנחנו נעבור ליאנקלה. לפני שאנחנו ממשיכים, אני רק רוצה לומר לצופים שלנו שאתם מוזמנים להיכנס לערוץ הטלגרם של טוב, גם תקבלו הודעות בלעדיות. ועל כל מה שקורה, וגם יהיה לכם מעניין. וגדי, אני חייב להגיב משהו בענייני האישון, שאני גם שותף לעניין הזה, מי שמכיר. אתה יודע, כשמדברים על אישון, זה הדבר הכי נוח להיכנס ולחוות במאשנים, אבל אם אתה מסתכל על קצת מחקרים, על מה הגורם מספר אחד לתמותה בעולם, זה לא קשור לאישון, האישון נמצא איפשהו, כמה מקומות אחרי, זה השמנה, לא נעים לומר. ואף אחד לא יעשה מלחמה כנגד חברות השוקולד וכנגד חברות הסוכר וכנגד קוקה קולה, כי הם פשוט מאכילים, הם אוכלים מהיד שלהם, והרבה יותר נוח להילחם בפיליפ מוריס או בחברות אחרות שהן לא מפרסמות אצלם. אבל הבעיה שלנו היא לא אישון, אלא הבעיה שלנו היא הפרוגרס שבאמת נכנס למקומות האלה. כן, אני הפסקתי לעשן, ואני לא, והכוונה היא לא פה לעודד אישון, פשוט... לא, אנחנו לא מעודדים. להפסיק את האישון, התחילו לשקר, וגם מצאו שיטה לעשות את זכויות אדם. הסבירו לאנשים שאישון פסיבי זה קטלני, מה שאגב הוא לא נכון. אגב, ינקלה וגדי, אתם יודעים למה ארגונים ירוקים נטפלים לתעשיית הפרווה ולא לתעשיית האור? למה? כי הרבה יותר קל להיטפל לקשישות בלובי של האופרה מאשר לאופנוענים. כן, אני שמעתי את החוכמה הזאת ואני מניח שיש בזה משהו. אנחנו נגיד תודה רבה לגדי טאוב הנהדר, יכולנו לדבר עוד שעות, אבל אנחנו צריכים לעבור לפרסומות ולמרואיין הבא. אז תודה רבה לך גדי, תמיד תענוג ותמיד כיף, וכן, צריך להזכיר את גם את מידה, אתר מידה שעושה עבודה מצוינת, ובעצם את כל ערוצי התוכן, כולל גם פורום קופי שפירה ברשותכם. ותודה רבה גם לך, גלי דלית סוטר. על מה? על... במה זכיתי? אוקיי. אז נעבור לפרסומות.
יואל עבר תאונת דרכים ב-2011, פגיעת ראש וצוואר, והריאה הימינית התרסקה. עד לפני שנה הייתי כל הזמן עם שק שינים, מלא מלא לך ולא ישנים טוב וגם חמצן. מאז שיש לי את המכשיר Z-Medicare, במשך שנה יש שיפור משמעותי. אני כבר לא מתעסקת עם השק שינים, יואל ישן טוב ואני ישנה טוב. בן אדם שעכשיו רואה אותו הוא לא יודע בדיוק, אני יודעת מה הוא היה לפני, הוא היה ממש צמח.